בנציה ובלובליאנה בהפסד בליאט קבליס. קבוצה צרפתית היא קבוצה טובה, אוקיי? היא לא הקבוצה שהגיעה בשנה שעברה לגמר היורוקאפ. הקו האחורי של הכישרון, כלומר גם הרפר וגם קרינגטון, עכשיו מעבר לאזורית של הצרפתים, זה יעזור להרים זריקה קלה. ג'ונסון מהפינה, תופר שלוש. יונתן אלון מסמן עכשיו, אתה מכיר שמסמנים לשחקן תודה? אשר, שניים איתו, עבודה טובה בהגנה, קרינגטון. עדיין בלי נקודות הרפר. לוקח שלושה, וזה הולך טוב. ג'רד הרפר. 43.5% לשלוש, 10 מ-23, עד הזריקה הזאת בירושלים יוצאת קדימה עם ג'ונסון. הרפר, תופר עוד אחת. הרפר הגיע. נכון שהצרפתי מקום ראשון ביורוקאפ. זה הולך לוק ביידה, איזה מהלך גדול! איזה מהלך גדול! הרפר את אוגביידה. יוצרים פה עכשיו עוד פעם? אוקיי, כי פה התנועה הזאת של אוגביידה לאחר החסימה ולאחר שכולם מתרכזים היא לכיוון הטבעת, פה כבר אי אפשר לעצור אותו. בוא נקביע את זה לאוגביידה, בוא נקביע, ואוגביידה מסיים, יופי של תרגיל, יופי של סיום רבע להפועל ירושלים. עכשיו בניטז, הוא יכול. עכשיו בניטז. דלוס לוקח את זה, והעבירה של קורבי. נראה, והנה, צ'אצ'ה מתקן. כן, אבל זה נהדר. שוב, אז זווית החסימה והאיש שהגיע לחסור. אני מכירה את זה, והנה לחץ אזורית שונה. 2-2-1, צריך להתקיף את הטבעת. זוסמן לצ'אצ'ה שבילי. יפה מאוד. אתם מיד הולכים שוב על קריס ג'ונסון. תמיד הסתובב על כתף שמאל. ריבון מורגן, ועכשיו הרפר. מריץ קדימה את קריס ג'ונסון לשתיים קלות. אבל איזה יופי, קריס ג'ונסון שמר על סלש, כלומר היה בטבעת. מוקז עכשיו בעבירות שלא בכך התבצעו, ואתה הולך לאנשים שאתה לא צריך ללכת אליהם. מורגן מהפינה קוליה! ג'רמי מורגן, צ'אצ'ה שבילי, להרפר, חמש לזרוק. מוריד את זה יפה לצ'אצ'ה שבילי, איזה מהלך יפה בין הרפר לצ'אצ'ה. צ'אצ'ה בכל מסיים, הולך קל מבחינתו. אחת, הרפר. קרינגטון עכשיו חודר וביד ימין עושה את הנקודות וילך לקה. איזה יופיבית, ואז עם היד גם הולך אל המגע, מסיים ביד החלשה שלו. מה עושה הרפר? שוב מוריד את זה לצ'אצ'ה שבילי! איזה... 14 נקודות, 9 כדורים חוזרים ועוד כל כך הרבה דברים בשני הצדדים של המגרש. הנה, רק דיברנו, צ'אצ'ה שבילי, קרינגטון, להרפר עם הזריקה ה-20 של ירושלים ל-3 במשחק הזה והיא נכנסת! מהלך אחרי זה עם הפיק אנד רול, הופ, ראית את המגע הזה עם קוקילה כדי לקחת אותו טיפה אחורה ואז עוד פיק אנד רול ואז החיתוך, הוא מקבל על הגב שלו את אשר. הרפר. לא נורא, תחזיק מעמד, חביבי. הנה הרפר עם השינוי כיוון הזה! ג'רד הרפר! אני, יותר מאשר שאני אוהב את השש, אני אוהב את התשע זריקות. גם מצ'אצ'ה שבילי, אין ויילי, אין... רונליס מסתבך, זוסמן, מרים את זה סוף שעון, ופוגע! יובל זוסמן! הכל שם היה תקוע, כולל החדירה שם. זה רבע 21-8. מאסטרפיס הגנתי של הפועל ירושלים ברמה הפרסונלית, ברמה הקבוצתית. קורנליוס, פנימה! מה תגיד? איזה יופי. מה תגיד? צריך להסתובב, הנה כאן, מסמן עם הידיים, אלו, מסור לי, מסרו לו, טריצה. סל שדה ראשון של קורנליוס. קרינגטון חודר ועושה נקודות. איזה יופי. פול, האיש המסוכן של בורק, בניטז, 8 להתקפה. זוסמן איתו. הנה זוסמן, אתם ראיתם את זה. 5 שניות להתקפה. רוצה את בניטז. הנה הרפר ל-3, מדייק! איזו שלושה של שחקן גדול! המשחק הזה כרגע הוא לא פחות חשוב, כשאנחנו רואים פה את ג'רד הרפר קולע את השלושה. עכשיו זה משחק על הפרש. הקבוצות האלה יכולות ללכת...